כול אין דבוב. אנחנו מתחילים עם השורה הרביעית מלמעלה. ומאיתמה גזרו באו רבון. הגמרא הביאה בעמוד הקודם שרבון גמליאל ובית דינו נמנו על שחיטת קוטי והשרוע. ורב יוחנן ורב אסי לא קיבלו את זה. מבררת הגמרא, מאיתמה גזרו באו רבון. למה רב גמליאל ובית דינו גזרו? אומרת הגמרא, כי עוד רב שמעון בן אלעזר שדרה רב מאיר לעטוי חמרה בבי קוטי. רב מאיר שלח אותו להביא יין מבין הקוטים. אשכחי ההוא סבא, מצא אותו אותו זקן. תוספות מביאים בצד שיש מפרשים, בכל מקום שהוא מזכיר ההוא סבא, הוא אליהו. אמר לו, הסבא הזה אמר לרב שמעון בן אלעזר, ושמת סכין בלועך עם בעל נפש אתה. לועך הכוונה בלחיים שלך. זאת אומרת, תתחזק על היצר שלך, ואל תעשה את זה. הלך רב שמעון בן אלעזר וסיפר דברים לפני רב מאיר, וגזר עליהם. רב מאיר גזר לא לשתות את היין שלהם. מה קרה? מאיתמה, אומר רב נחמן בר יצחק, דמות יונה מצאו להן בראש הר גריזים, שהיו עובדים אותה. תוספות מביאים בצד, במדרש יש, שהיא עבודת כוכבים שהתמין יעקב תחת האלה בהר בשכם. ורב מאיר לטעמי דחי שלמיותה, למרות שרוב הקוטים לא גרים בהר גריזים, הוא חי שלמיותה, וגזר רובה אטומיותה. אז זה הטעם שגזרו על יינם רב מאיר. ורבן גמליאל ובית דינו נמק רב מאיר סביר אליהו. שואלת הגמרא, פשטה דקרו, הפסוק במשלי, ושמת סכין בלועך עם בעל נפש אתה, במה הכתיב? אומרת הגמרא, בתלמיד היושב לפני רבו, לתנא רב חיה, כי תשב ללחום את מושל, בין תבין את אשר לפניך, ושמת סכין בלועך עם בעל נפש אתה. זאת אומרת, אם יודע תלמיד ברבו שיודע להחזיר לו טעם, בין, תשאל אותו. ואם לא, אם אתה יודע שכשאתה תשאל הוא לא ידע להבין, הוא לא ידע לענות, תבין את אשר לפניך, ושמת סכין בלועך, היינו, תתחזק, אל תשאל, כדי שלא תבייש אותו. אם בעל נפש אתה, אתה רוצה לדעת את הטעם, פרוש עמנו, תחפש רב אחר. רבי יצחק בן יוסף שדרה רבבו להטוי חמרה מבי קוטי. אשכחה הוא סבא, אמר לו, לית כאן שומרי תורה. עזל רבי יצחק וסיפר דברים לפני רבבו, והלך רבבו וסיפר דברים לפני רב עמי ורב אסי. ולא זזו משם עד שהסאום עובדי כוכבים גמורים. אז רשי אומר, לא שאילו גדולים אימנו. נראה אותם בגמרא. מבררת הגמרא למאי, למה הם גזרו אותם? היא לשחיטה ויין נסך, מעט הם גזרו בו? מעט הם גזרו בו רבונו. כבר לפני כן רב מאיר גזר על יינם ורבן גמליאל על השחיטה. עונה הגמרא, הינו גזרו ולא קיבלו מניו. עטו רב עמי ורב אסי גזרו וקיבלו מניו. לא שהם היו יותר גדולים, אומר רשי, אלא שבזמן שרב מאיר היה קשה לפרוש מן הקוטים, הם היו רגילים בהם. אבל בדור של רב עמי כבר היה אפשר לפרוש מהם. מהי עובדי כוכבים גמורים? מה אתה מתכוון לעשות אותם אקום גמורים? אמר רב נחמן בר יצחק לעניין הלכות עירובין בשבת. כשבאים לעשות עירוב של כל המבוי או של כל החצר, ויש שם דייר אחד, ישראל, ששכח להשתתף, אז יש פתרון קל, הישראל יכול לבטל את רשותו, לתת אותה מתנה לבני החצר. ואם כן, הוא לא מפריע על העירוב. אבל אם גר שם גוי, עליו רבנן גזרו ואמרו שאי אפשר לא לתת את זה מתנה או לבטל את רשותו. חייבים לזכור ממנו את הבית. לבטל רשות וליתן רשות הוא כדתניא. ישראל מומר. אם הוא ברמה כזאת שעדיין הוא משמר שבתו בשוק, הוא לא מחלל שבת בפרסיה, מבטל רשות ונותן רשות. ושאינו משמר שבתו בשוק, הוא מחלל שבת בפרסיה, אינו מבטל רשות ונותן רשות. מפני שאמרו, ישראל נותן רשות ומבטל רשות, ובעקומת שיזכור. חזל רצו לעשות את זה בדווקא, כדי שיהודי לא יגור בשכנות עם גוי.
וכך יהיה לו קשה כל פעם לזכור ממנו, כי הגוי יחשוש לכשפים. כיצד? אמר לו, רשותי קנויה לך, רשותי מבוטלת לך קנה, ואני לא צריך לזכות, לא צריך לעשות קניין חליפי. רב זיירה ורב אסי יקלעו לפונדקה. נזדמנו לפונדק שנמצא בעיר דיאאי. העיר יאאי. הייתו לכמיו ביצים המצומקות ביין. ביצים מצומקות, הכוונה שהן צלויות הרבה, והם מעורבבים ביין. עכשיו, על היין הזה יכול להיות חשש של דמי, אבל זה היה מעורבב עם הביצים. רב זיירה לא אכל, ורב אסי אכל. אמר לו, רב זיירה לרב אסי, איך אתה אוכל? ולא חי שמר לתערוב את דמי. אמר לו, לב הדעתי, לא שמתי לב לזה. אמר רב זיירה, אפשר גזוע לתערוב את דמי? הוא מסתייע מילתא לרב אסי למיכה לסורה? לא יכול להיות שרב אסי יאכל איסור. השתא בהמתם של צדיקים. נראה לכמן שאין הקדוש ברוך הוא מביא תקלה על ידן. אצל רב פנחס בן יאיר והחמור שלו. צדיקים עצמם לא כל שכן. נפק רב זיירה דק ואשכח. דתן או דתניה. הלוקח יין לתת לתוך המורייס. הוא קנה יין בשביל להרבב אותו עם מורייס. או לתוך האלונטית, שזה משקה כזה שעושים אותו עם שמן ועוד דברים. או שהוא קונה קרשינים לעשות מהם תחינים. מאכל עם תבלין מעורב בו. עדשים לעשות מהם רסיסים, גם זה תערובת עם עוד משהו. חייב משום דמי. אם הוא קנה את זה מהארץ, כיוון שהוא קנה את זה בעין, הוא צריך לאסר את זה. ואין צריך לומר משום ודאי, אם המוכר אמר לו שזה לא מאוסר. והן עצמן מותרים מפני שהן תערובת, ולא גזרו על תערובת דמי. אם הוא קנה מהארץ, מורייס מוכן, או אלונטית מוכנה, או תחינים, או רסיסים, למרות שמורב פה יין או עדשים, אתה לא חייב לאסר את זה בספק. למה? ולא גזרו על תערובת דמי. כשרבנן גזרו ואמרו שספק, שדבר שקנית מהארץ ואתה בסופק, אם הוא מאוסר, אתה צריך לאסר, זה רק על דבר שקנית אותו בעין. אבל אם הוא מעורב ועוד משהו, לא גזרו. אז אם כן, רב אסי לא קרתה תקלה על ידו. שואלת הגמרא, ולא גזרו על תערובת דמי והתניה? הנותן לשכנתו עיסה לאפות, וגדרה לבשל. הוא חבר, והשכנה שלו היא עם הארץ, היא לא יודעת. אינו חושש לסעור ותבלין שבה, כיוון שהוא בעצמו הביא לה, ביחד עם העיסה סעור וביחד עם הגדרה, גם תבלינים. אז הוא לא חושש לא משום שביס ולא משום מעשר, הוא לא חושש שהיא שמה שמה, החליפה את הסעור שלו בשלה. ואם אמר לה, עשי לי משליך, תעשי משלך, חושש לסעור ותבלין שבה משום שביט ומשום מייסר, אז רואים שגזרו גם על תערובת מייסר. דוחה הגמרא ואומרת, שאני אתם, כיוון דאמר לה, עשי לי משליך, כיוון דאריב בידיים דמי, הוא כבר זכה את זה ממנה כשזה בעין, ואומר לה, תערבבי את זה בשלי, לכן הוא צריך לחשוש ולאסר. רף רום אמר, שייני סעור ותבלין דלתם העביד, ותאמה לא בטיל, זה לא נקרא תערובת. שאתה אמרה לו לחילוף ולא חשינה? לא חוששים שעם הארץ יחליף את שלו בשלו? ואתנן, משנה בדמי, הנותן לחמותו אוכל. מאסר את שהוא נותן לה ואת שהוא נוטל ממנה. מפני שחשודה מחלפת המתקלקל, כיוון שהיא רוצה את טוב הטוב. אז היא תחליף לו. אז אם כן, מה שהוא מקבל ממנה הוא צריך לאסר, וגם כשהוא נותן לה צריך לאסר, כדי לא להכשיל אותה. עונה הגמרא, זה לא דומה, אתה כדתניה תמה, אמר רב יהודה, רוצה היא בתקנת ביתה, הוא בו שם מחתנה, אבל היא לא חשודה להחליף ולגזול, רק פה כשהיא רוצה להיטיב. אומרת המראה, הוא לאלמה, לא חיישינן ואותנן, הנותן לפונדקית שלו, בעלת בית הערכה, מאסרת שהוא נותן לה, ואת שהוא נותן ממנה, מפני שחשודה מחלפת. אומרת הגמרא, התמנה ממוריה ואמרה, בר בי רב, לחול חמימה, וענה, חול קרירה, לכן היא רוצה להחליף, היא רוצה להיטיב לו. אשת אמרה, הוא לחילוף, סתם כך, לא יחי שינה. ואותניה, אשת חבר, תוכנת עם אשת עם הארץ, בזמן שהאשת חבר הזאת, בזמן שהיא תמאה, כי כשהיא תמאה, היא רגילה לא לאכול כל דבר. אבל לא בזמן שהיא תאורה, שמה היא תאכל בטעות, מן העיסה הזאת שהיא תמאה. רב שמעון בן אלעזר אומר, אף בזמן שהיא תמאה לא תתחון, מפני שחברתה
נותנת לה, על חשבון מי? חשבון מה שהיא גוזלת מבעלה, ואוכלת. אדם לפעמים שוכח ואוכל מה שנותנים לו, אבל אף פעם בן אדם לא שוכח ולוקח מה שלא שלו. אז אם כן, השתא מגזל גוזלו, חילוף ומבואה. אמר רבי יוסף, התמנה ממוריה ואמרה, יש לה סיבה להתיר. תורה מדישי כאוכיל, הרי זאת האשת חבר, היא אוכלת, עובלת איתי ביחד, מגיע לה לאכול, כמו שור בדישו. העידרה, זהו. עד העדות הזאת, דף וב, אנחנו נעצר כאן. עד כאן דף וב.